ישראל, פרק חדש, פרק ז'. הפרקים האלה, ו', ז', ח', ט', מדברים על טעמי המצוות. הפרק הקודם בירר שהמצוות הן גזירה אלוקית. לא כמו ההסבר שהמצוות באות לחנך את האדם, ולא כמו ההסבר שהמצוות הן חוכמה אלוקית, אלא הן גזירה אלוקית, רצון אלוקי. אבל זה לא בגלל שהן רצון אלוקי שאין בהם חוכמה ושכל. יש חוכמה ושכל במצוות, אבל הם לא ניתנו בגלל שיש חוכמה ושכל. הם ניתנו כי הם גזירה אלוקית. כלומר, זה חוכמה וזה חינוך, מידות, חוכמה, מידות, וזה רצון השם. אבל נקודת המוצא כי זה רצון השם. ולכן בפרק שלנו הוא מברר את הנושא שהמצוות מצרפות את הבריות, מזכרות את הבריות. איך המצוות מזכרות את הבריות? אבל קודם אמרנו שהן גזירה אלוקית, ועדיין גזירה אלוקית, אבל הן מזכרות את הבריות. כדי להבין את זה היטב, אפשר להשתמש במשל. שנקרא הדילמה של אתיפורון. אמר סוקרטס לתלמידו אתיפורון, האם בגלל שאדם הוא חסיד, השם אוהב אותו, האל אוהב אותו, או בגלל שהוא מתנהל בצורה שהאל אוהב, הוא חסיד. האם הוא מוצא חן בעיני האל כי הוא חסיד, או האם מי שמוצא חן בעיני האל הוא חסיד? האם אדם טוב זה רצון השם, או בגלל שזה רצון השם הוא טוב? האם לא לגנוב אם אתה לא גונב אז השם אוהב את זה, או לא? בגלל שהשם לא אוהב שתגנוב אז זה טוב לא לגנוב. קושיה, אם אתה טוען שהאל אוהב אותך כי אתה מתנהג בצורה מוסרית, התכופפת האל לאמות המידה ההתנהגותיות שלך, הוא כפוף לאמות מידה של המוסר. ואם אתה אומר שדבר טוב זה מה שהשם רוצה, קודם אמרנו השם רוצה כי זה טוב, אז הוא כפוף. אם אתה רוצה זה טוב כי הוא רוצה, אז זה שרירותי. ואם הוא ירצה שתרצח, אז יהיה טוב לרצוח. זה הדילמה של איתיפור, שעסקו בה הפילוסופים לאורך הדורות, ואנחנו אומרים בוודאי הטוב הטוב כי זה רצון השם, אז זה שרירותי. כן? מה, לא למדתם מהר"ל לפרק הקודם? ומה שם היה אומר לרצוח זה הטוב לרצוח? כן, כן. ואגב, הוא אמר, תקנו חומש, מדי פעם כתוב מות יומת מות יומת. אפילו כתוב תמחה את זכר המלך. וזה טוב. מה? עקדת יצחק. עקדת יצחק. מילא המלך הוא רשע, אבל יצחק הוא צדיק. לילה ליל. זה נקרא הדילמה של איתיפורון. בוודאי. ואולי השם יכול לפרור, וזה אולי, ודאי, עולם אחר, ובעולם אחר יהיו אמות מידה אחרות של של מוסר. מי מונע ממנו מה שהוא רוצה? אז לפעמים יש אצל הגויים משלים. המעשה המוסרי טוב בגלל שהאל אוהב אותו. האל אוהב את החסידות בגלל החסידות, אז המוסר קודם לאל והאל כפוף למוסר. זה כפירה. אבל אם החסידות אהובה כי האל אוהב אותה, יוצא כי המעשה המוסרי הוא שרירותי. זה הצגת הדילמה. אז יש פה פרק, אני רואה, מוסר אוטונומי או מוסר דתי. מוסר אוטונומי עצמאי, והאל כביכול כפוף, או מוסר דתי. זה מוסרי כי השם החליט. אבל יש אומרים, מבקשים קושיה, שכן האל כפוף למוסר. כן. הוא שופט כל הארץ, לא יעשה משפט. ואם יש 50 צדיקים, 20 צדיקים, זה בגלל שהשם אמר לו שהוא עושה משפט. מה זה פירוש שופט כל זה עושה משפט? הרי ריבונו של עולם, אתה לימדת אותי שאתה שופט במשפט, אז אני לא מבין מה אתה אומר. אבל אחר כך יש ויכוח. 50 צדיקים, 40 צדיקים. אני אומר פה בספר. רבי יוסף ג'י קטיליה מסביר כי הוויכוח בין השם לאברהם הוא ויכוח בבדין של מעלה, בין מידת הדין למידת החסד. מידת החסד מתגלה באברהם. כלומר, גם מה שריבונו שלם אומר, וגם מה שאברהם אבינו אומר, הכל ריבונו שלם אומר. כל זה נאמר בבדין של מעלה. אבל אברהם אבינו, יש לו מכשיר קשר על הצד הימני של ימין של מעלה, של מימין, ולא של המסמין. אבל הכל זה עושה. רבי יוסף ג'י קטיליה, שכתב האורח למטה, שר ההוראה בפרק על אלוקים. למדן האורח. לכן זה ברור שהמצוות הן טובות. הן טובות כי הן רצון השם. ולא הן רצון השם כי הן טובות. השם גם יכול לשנות את המצוות. יכול להיות שבעולמות שקדמו היו מצוות אחרות. יכול להיות שבעולמות שיבוא אחר כך היו מצוות אחרות. לא בעולמים. טוב. עכשיו מתחילים את הפרק. להבין איך המצוות מיישרות את האדם, מזכרות את האדם. אחר שביארנו לך, כמידות השם דברך, גזירות על ישראל, כמלך גוזר על עמו, אין עליך לחשוב. כמו שחשב הרמב"ם ז"ל, מורה נבוכים וחליגים, פרק מ"ח. בפירוש המאמר הזה, שדעת חז"ל, שגזר עלינו המצוות, ולהם טעם, רק שהם גזרה, לנסות את ישראל ולצרף אותם, אם ישמעו את מצוות. איך המצוות מזכרות את האדם? כי זה ניסיון. זה הכל. אתה שומע מה שהשם מדבר, או אתה לא שומע. כמו בצבא. בבקשה, לסגור כפתור. מה זה משנה? ללמד משמעת. בבקשה, להצדיע. אני מצדיע. לא, לא ככה, ככה. מה זה משנה? נשמע. זה ניסיון. ואם אדם עומד בניסיון, אז... או, זה מזכיח אותו. הם גזירה לנסות ישראל ולצרב אותם אם ישמעו מצוות. ככה הרמב"ם מסביר אותו מאמר חז"ל. הוא לא מסכים עם אותו מאמר חז"ל. בפירוש הרמב"ם לא מסכים עם מאמר חז"ל. הוא טוען שזה מאמר שני מחלוקת. הוא דעת יחיד. ולכן הוא הולך לפי דרך אחרת. بتاعهم مسجرة مع مثلا شيزيك زيرو كومون با سافا شي ناتين كولور كذا لا غير طلعت من المشمع لذي لازم معها لذي أدوخها أغمضها بغرشيت غمضها بغمضها يخفت لك الجغل والشغل من السباب والشغل من العرف أغير نوعي زوعت إلى السرعة بغيره كالجغل أخفت إن شم على وخنيت جزتيت يشخط كريم ويشخط أخوه إلا كالجغل غصة شتتيش معلوم كين يسمعوا هذه الأشياء شنينا كل يوم غاتلوها صرفة زي بقى تتساعد تتبغي زي لو شمع غنبر كل المتفاوت عشان السباع في غنبر אלא הוא סובר שאותו מאמר חז"ל הוא דעת יחיד שלו. אלא שאני מצאתי דבר לחכמים, בבראשית רבה, יראה ממני בתחילת מחשבה, שקצת המצוות אינה נראה, אלא מצווה בין לבד. אבל יש מצוות ברור שיש להם מילה, לא תגנוב מזה. ולא כיוון בהם תכלית אחרת, ולא תועלת נמצאת, והוא אמרם שם, וכי מה אכפת לקדוש ברוך הוא בין מי שהוא שוחט מהצוואר ושוחט מן העורף לבין אומר לפני עבודו המצוות ולצרף בין דברו שנאמר נורת השם צרופה. ואם היות, אומר הרמב"ם, המאמר הזה נפלא מאוד, נפלא הכוונה לא מובן, שלא נמצא לו דומה בדבריהם, דת יחיד, פירשתי אני בו פירוש. כל זאת פירשתי אותו. תשמעהו אתה. עד שלא נצא מסדר דברים כלום ולא ניפרד מהשורש המוסכם עליו. זאת אומרת, המאמר הזה, לפי הרמב"ם, טוען שאין טעם למצוות. וזה מהדעת יחיד, והוא לא מובן, אבל אני אנסה לתרץ אותו, שהוא יסכים עם מה שאנחנו אומרים, אולי הרמב"ם, שיש טעם למצוות. איך הוא עושה את זה? ודעתו ז"ל, בהם של, בתור משל, כי לכל מצווה ומצווה אין ספק שיש בה טעם למצילה מצווה הזאת. זה שיטת הרמב"ם. יש טעם לכל המצוות, מסכימים. זה המערב מסכימים, כולם מסכימים. אז מה כתוב פה? לא אכפת לו צוואר עורף. אבל לדברים הפרטיים של המצוות, שכל מצווה יש בה דברים פרטיים, אין להם טעם. יש טעם לכלל ולא לפרט. יש טעם לשבת. וכולם מבינים. אבל מה 7 ימים? למה לא 8? למה לא 6? אין לזה טעם. יש טעם, כי אם הייתי אומר 8, הייתה שואל למה לא 7. אם הייתי אומר 7, למה לא 8? אבל צריך לומר משהו. זה פרטים. צריך להקריב קורבן, כבשים בני שנה תמימים. למה שנה? למה לא שנה ורבע? ואם הייתי אומר שנה ורבע, יש לי למה לשנה. צריך להגיע לבית הספר בזמן, להתחיל את השיעור בזמן. השיעור יתחיל ב8. למה 8? איפה כתוב בתורה 8? למה לא 8 ורבע? למה לא 7:45? אתה מבלבל במוח. הרי צריך לקבוע שעה. כל שעה שנקבע, אתה תשאל, אבל צריך לקבוע שעה. אז הקדוש ברוך הוא, לפי הפירוש הזה של הרמב"ם, ليش تعمل كلالين؟ أنا ولا كلالين ولا لقاتين. يرجع تخيل الواد بالشباب بكره وبتعشى ايش مكومات عبادة ما تخلي بشون ايش مكومات عبادة تعشى ايش مكومات حيسة عبادة ونشى لا يشسيبا ما يشسيبا أموكا أشي أقوى بشمني بخيتي بما بشمني بغيبا ألو نسفيك ليخول אז יש אחרית במקום רבע לשבע, שש וחצי. אני עייף. אתה עייף רבע שעה? אבל צריך לקבוע שעה. אין לזה. תרם. ככה. טוען החמב"ם. אמר לא מציא. זה לא אומר שהחמב"ם ככה טוען ושובר, סובר של עצמו. יכול להיות שזה שיטת המדידה, שיטת ההסברה. כי אי אפשר לשכנע את השומע שיש טעם רציונלי לפרטים. טעם רזי, ודאי יש. צריך ציציות, צריך 4 חוטים. למה לא 5 חוטים? לזכור את השם. ב3 חוטים אני לא זוכר. ב5 אני זוכר. 3 חוטים אני זוכר פחות מדי. 5 חוטים אני זוכר יותר מדי. צריך לומר משהו. זה לדידך, לשומע. לא כל דבר שיש לו מורה נבוכים. זה דעתו האישית של הרמב"ם. אלא זה מה שהשומע ישמע. צריך לדבר כל אחד, אתם משמיעים. אבל הרמב"ם אומר, אי אפשר לקבל דברים. כל מצווה ומצווה יש בה דברים פרטיים, יש פרטים לכל מצווה. אין להם טעם. למה יש בשבת 40 מלאכות? 39. אז אתה רוצה לעבוד בשבת? אבל למה זה מותר, זה אסור? כל דבר תשאר. ועל זה אמר, וכן אף פרט לדוש ברוך שיורד מן הצבא ומן העורף, שזה הצבא, דבר פרטי, זה פרט. לשחוט צריך. אם אתה לא שוחט, אתה אכזרי. שחיטה זה עדין. אבל מה זה משנה צבא עורף? זה עדין, זה עדין. כי מצד שחיטה שישחוט. ולא ימלוק. ימלוק זה לשבור את ה... למעלה, את הצוואר. כמו שיש קורבנות, צבורים, שהכהן מולק. אבל זה מיוחד. צריך לשחוט. עיקר, אבל מה זה משנה מפה משנה? אבל שישחוט מן הצוואר, שוב מן העורף, לדבר הזה אין אותם. כך הם דבר. זה לשון הרמב"ם. כל המצוות יבוקש בהן תכלית מועילה במציאות. שכלל המצווה יש לה סיבה והכרח. כלל המצווה. ומפני תועלת אחת, סיבה בה. כל מצווה יש לה תועלת אחת. אבל חלקיה הם אשר נאמר בהם שמריץ סביבן. הערך שלהם, שהשם ציווה. זה הכל. אפשר היה להשם מסיבות אחרות. במשל בו, דוגמה. הריגת בעלי חיים לצורך המזון הטוב מבוארת התועלת. אומנם היותו בשחיטה ובמחירה, ובפסיקת הוושת בגרגרת במקום מיוחד. אין מוכר יוצא בהם, לצערם את המולות. זה כדי לחנך אותם. בסדר משמע, בגלל משמע. כי אם לשמוע את דברי השם. לא רעב להלך, לא צמא על המים, כי אם לשמוע את השם. וכן יתבהר לך מי משלם, שוחט מן הצוואר, שוחט מן העורף. וכל מי שמטריד עצמו לתת סיבה לדבר מאלו החלקים, הוא בעיניי משתגע שיגעון ארוך. בעברית מודרנית יש לו מחלה מנטלית כרונית. משתגע, כולנו משתגעים מדי פעם, אבל אחד שכל הזמן משתגע צריך להשפיז אותו. משתגע שיגעון ארוך, צריך להשפיז אותו. אין טעם לפרטים, יש טעם לכללים. ובוודאי, אומר המערב, אין טעם לפירוש הזה. חולק ברמב"ם. הרמב"ם, האם הרמב"ם אומר את זה לדעתו? או הרמב"ם אומר את זה בשביל השומע? אומר שאומר את זה בשביל השומע. כי יש מקומות אחרים שהרמב"ם אומר שכל מצוות התורה זה דברים אמיתיים, וכל פרט ופרט הוא פנימי, הוא אמור במשנה תורה. כי משנה תורה זה בשביל תלמידי חכמים. מורה נבוכים זה בשביל אנשים חכמים, לא תלמידי חכמים, משכילים, עם תרבות כללית אריסטוטלית. צריך לדבר איתם בשפה שהם מבינים. לכן הרבה פעמים יש סתירות בין הרמב"ם מורה נבוכים ורמב"ם משנה תורה. ולפעמים יש סתירות, הרמב"ם מורה נבוכים אבל לא יודע. הרמב"ם הוא מאוד מאוד מסודר, ובהקדמה למורה נבוכים הוא כבר אומר, אל תתמע עם אשתך. אל תתמע אם פעם אני מסביר ככה, פעם אני מסביר ככה. זה מתוך צורך חינוך. נדבר בכל אחד השפה שהוא מבין. אז לפעמים אני מסביר בשפה נמוכה, לפעמים בשפה יותר גבוהה. זה דרכו של הרמב"ם. הוא אף פעם לא אומר, קשיא זה התירוץ. הוא יודע מראש שיהיה קשיא. לכן הוא תמיד מקדים את התירוץ לקשיא. כדי לא לבזבז זמן, לרוץ. תמיד הוא עושה ריפוך ארטילרי מקדים. הוא הולך לדבר על נושא מורכב, מה השם דורש ממך, אם לעשות חסד, משפט וצדקה. מה זה חסד? מה זה משפט? מה זה... אתה מפריע לשיעור. לכן קודם יש לו פרק, מסביר מה ההבדל בין חסד, משפט וצדקה, ועכשיו הוא יכול לחוץ. ככה לא תקשה לו קושיות ביום שעת שיעור, אתה מפריע לשיעור. לכן הוא כבר יודע תמיד מראש מה שישנה. והשאלה הזאת על הסתירות, הוא יודע שזה עלול להופיע לכל אורך הספר. לכן הוא כותב בהקדמה, אל תתמע. מה אתה רוצה? למה כבוד המורה פעם המרצה ופעם המרצה. כי זה אמרתי בכיתה א' וזה אמרתי בכיתה י'. מה אתה רוצה שיגיד אותו דבר? מה זה עלבון לכיתה י'? אז שהמורה יגיד גם בכיתה א' אותו דבר. כן. שהתלמידים לא יבוא לשיעור ולא מבינים מה שרוצים מהחיים שלנו. מה אתה רוצה? אני לא אדבר אותו דבר על כיתה א' כיתה י'. זהו. אכן, לא חייבים לומר שזה דת הרמב"ם. הרי מה שהרמב"ם הרגיז הכי הרבה אנשים זה מה שהוא הסביר על קורבנות. אבל הוא בעצמו מסביר במשנה תורה שקורבנות זה סודות עמוקים, וזה מקיים שמיים וארץ, ולא מה שהוא אומר במורה נבוכים שקורבנות אי אפשר להוציא לאנשים את זה מהראש, אז נעשה את זה לשם. זה לא מה שאומר משנה תורה. זה לא אני ממציא את התירוצים האלה. כי כל הקושיות האלה כבר ריגשו בחייו של הרמב"ם. חלק הוא תירץ. ורבן אברהם בן הרמב"ם כתב ספר ששכחתי שמו. הוא מתרץ כל הקושיות נגד מורה נבוכים. ועוד ספר שהוא מתרץ כל הקושיות נגד משנה תורה. כיבוד אב. כן? אדם אוהב לקרוא קושיות, ואומר, יש פה קושיה. אתה חושב שאתה המצאת את הקושיה הזאת? אתה חושב שאלף שנה לא שמו לב? עד שגם כבודו הגאון לא חשב על הקושיה הזאת. נרגע, קצת ענווה. שמו לב לקושיה. בסדר. לא, יש קושיה על הפסוק הזה. קנה לך חומש רש"י. משהו. מספיק. טוב. אומנם עולה יותר כסף מחומש ברש"י, אבל אפשר לעמוד בהוצאה. אז הוא חושב שהוא המציא את הקושי הזה. אפשר לומר לו, כל הכבוד, כיוונת לדעת גדולים. זה תלוי באיזה סגנון הוא שואל. סגנון מטריס או סגנון ענב. אם הוא שואל בסגנון מטריס, אומרים לו, רגע, לא המצאת את הגלגל. אם הוא שואל בענבה, כיוונת לדעת גדולים. כי הוא ענב. ובוודאי אין טעם לפירוש הזה. כי על כל התורה אמר הכתוב, כי מי גוי גדול אשר לא חוקים משפטים צדיקים ככל התורה הזאת. כלומר, כל החוקים, כל המשפטים הם צדיקים, הם צודקים, הם ישרים, לא רק הכלל, גם הפרטים. לא רק השחיטה, אלא מן העורף, מן הצבא. ושמרתם במרוד, ושמרתם ועשיתם כי חוכמתכם וגינתכם לעיני כל העמים, אשר ישמעו את כל החוקים האלה. הכל מלא חוכמה ובינה לעיני העמים. העמים מסכנים, מתלבטים אלפי שנים. בשאלות מוסריות, רוחניות, והתורה, הכל מלא חוכמה עצומה שגם הגויים מכירים, אם הם מוכנים, אם הם ישרים, ברור. הרי כל דבר שבתורה, בכלל ובפרט, הכל דברי חוכמה, כל פרט הכי קטן. תפתח גמרא. מתווכחים על כל פרט, הכי קטן, ולא אומרים טוב, הפרט הוא כזה, יכול להיות אחרת. הלאה, הלאה. ראיתם כבר שהמחמד הוא כמו שחשב הוא, הרמב"ם, כי דברים הפרטים אין כלל, כי לא היה זה תורה של חוכמה. אז אין לזה חוכמה. אז זה נקרא תורה. מה פירוש המילה תורה? תורה, הכוונה, דבר עם הבנה, כמו תורת החשמל. אחרת זה לא היה נקרא תורה. אחרי זה היה נקרא מצווה, אוסף מצוות, אוסף פקודות. זה נקרא תורה. אומר המהר"ל, בדרוש על התורה, שם תורה הונח על המצוות שנתן השם יתברך על ידי משה, ולא נקראו בשם מצוות. זאת התורה אשר שם משה, ולא אלו המצוות אשר עושה. תורת השם תימא, ולא מצוות השם תימא. תורה, מגיעות תליטות. תלמוד תורה, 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 תורה. למה זה לא נקרא מצווה? כי אף ששם זה ראוי יותר. כי תורה זה לימוד, ומצווה זה לקיים. התורה זה לא בשביל ללמוד, זה בשביל לקיים. ללמוד, וללמד, לשמור ולעשות. אתה יכול לעזור להרים את השולחן. תעשה לי טובה. אתה לא רואה את המפריע לי. אני באמצע כותב עבודה על חסד. אז למה זה נקרא מצוות? מאשר אל מצוות מאיתו יתברך. במיוחד לא רק בפרק הקודם. גזירות, מצוות. כי מפני, אומר המהר"ל, כי לשון מצווה שייך בציווי אבא, ממי שלא יבקש ידע המצטווה עניין הציווי ומהותו, רק כל תכליתו, ושתהא ציוויו נעשה. אפשר גם לקרוא מצווה פקודה שנותן המצטווה, אף על פי שנעשה. עבודות יזומות. חייבים, למשל, לרוץ אל ראש הגבעה. עכשיו לרוץ פה. מה יש בראש הגבעה? לרוץ? תפילת מנחה. לא. לרוץ כדי לרוץ. זהו. יש רס"ר מחנה. רואה חייל שמסתובב ידיים בכיסים. לא, לא אין החייל. רואה פה, רואה מתנמה. תדיר אותו. לכן הצעתי תמיד להסתובב עם פלייר ביד. זה משדר שאתה עסק. ולא יגידו לך, בואי למה אתה עושה. לא רואים, אתה פלייר. אז אנא לפני השירות, לקנות פלייר, לא מפלסטיק, יש עניין שלא יבטלן, ויעשו. והשם יתברך, רחקו מחשבותיו מזה, ותיתו המצוות לישראל, וחפץ שידעו ויבינו כל עניין המצוות. ולכן נקרא תורה, לשון הוראה. מה זה הוראה? שמורה דברים השכליים שבהם החוכמה. המילה תורה, יש בזה חוכמה. זה מה שראינו למעלה, כי לא היה זה תורה של חוכמה. אז למה זה נקרא תורה? תקרא לזה חוכמה. זאת החוכמה אשר שם משה בני ישראל. חוכמה ציווה לנו משה. אשר בחר בנו יתמנה, אז לנו את חוכמתו. רוח על השם יוצא לחוכמה. למה תורה? תשובה. ובאולי תאמר אם כן היה ראוי לקרותה חוכמה, שאין לך חוכמה יותר מזה, فقط بعيد، غير مالاتي أتخن مخوكي من شبتين وشرطين بسيطين كي خخمتخن ودينتخن. شوفا אין הכוונה בתורה שנתן השם יתברך החוכמה לבדה, רק שהיא מורה לאדם במעשה אשר יעשה. כי אם היה כתוב חוכמה, הכוונה שמספיק לי לדעת, לא צריך לדעת ולקיים. אם זה מצווה, זה רק לקיים בלי לדעת. אם זה חוכמה, זה לדעת בלי לקיים. אם זה תורה, זה לדעת ולקיים. כמו תורת החשמל, אתה צריך להבין מה זה חשמל וגם לדעת לתקן את התקן. מה שאין מזולת מהחוכמות, כמו שאומרים בדיחה על פרופסור באוניברסיטה שלימד מחשבה יהודית. למה כבוד הפרופסור אינו מקיים מה שהוא מלמד? הוא אמר, וכי מורה למתמטיקה חייב להיות משולש. נכון, אבל בתורה, ואם אני מורה להיסטוריה יפנית, אני צריך להתלבש כמו יפני? ואם אני מורה להיסטוריה של הנאצים, אני חייב עכשיו להיות נאצי? לא. אני לא מזדהה, אני מוסר לך ידיעות, אני יכול להיות גם נגד, אבל אני רואה עניין ללמד מה עשו הנאצים. זה חוכמה, חוכמה, אני מבין דברים. מצווה, אני מבין דברים. פקודה, השם ציווה. תורה זה חוכמה שבא לידי ביטוי וציווי בעשייה. אחרי זה נקרא תורה, תורת הבישול. אתה יכול להכין לארוחת צהריים? אני אולי למדתי 3 שנים תורת הבישול. מה זה פה ארוחה? מה זה קשור? למדתי תורת הבישול, אין לי זמן שטויות לבשל, אז בשביל מה למדת תורת הבישול? כשאחד הוא לא למד תורת הבישול, הוא מבשל וזה יותר מדי מלח, סחוף וזה. רק שהיא מורה לאדם, התורה, המעשה אשר יעשה, מה שאין מזולת מהחוכמות, שאין כוונתם תכליתם מהמעשה, רק עצם החוכמה לבד. אני לומד על יפנים לא בשביל להיות יפני, אלא חשוב לדעת דברים על יפן. אבל התורה צריכה לשניהם, להבין החוכמה של מצוותיה ולעשותם על פי הידיעה ההיא. לכן נקרא בזה לשון תורה, כולל שניהם, להורות להם הידיעה הבאה, את המעשה אשר יעשה, כי אם אין מעשים, אין תורה. יהיה במות ק"ד, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. רש"י, אני רק לומד תורה ולא מקיים תורה. אני לא מבקש שכר על הקיום, ברור, רק על הלימוד. לא, גם על הלימוד לא תקבל שכר, כי התורה לומדים כדי לקיים. ואם אתה לא מקיים, מתברר לנפל שזה לא תורה. אז מה זה? חוכמה, מה זה? מלומד, ידען. זה לא להיות ידען, זה לא תורה. הלוואי אותי עזבו ואותי ישנו. הלוואי אותי עזבו? רק יעזבו אותי וימשיכו. הלוואי וימשיכו לקיים. הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. הלוואי היו עוזבים אותי וממשיכים לקיים מצוות. נכון? האידאל זה גם מצוות וגם חילול נפש. אבל בבעיתות משבר, הלוואי, אף על פי שלא תעזבו, ימשכו בגן מצווה. בסוף יחזרו בתשובה. נכון מאוד, כי התורה זה לעשות, והוא יעשה, הוא יתרפא. היה פעם אחת, בא לישיבת מרכז הרב. אמר, אני לא מבין את המצוות, אני לא מבין בשביל מה צריך, אני אוהב דברים עמוקים, בלה בלה בלה. הביאו אותו ללמדן גדול, עמקן גדול בישיבת מרכז הרב. אמר לו, נכון, אתה צודק, זה מאמר הדור, הדור רוצה להבין, מתוך שמבינים, מתקיימים, אפשר ככה לקיים, נכון, נכון, תודה רבה, אבל לא ענית לי לשאלה. טוב, אין ברירה, הביא אותו לרב ציון. הרב, אני לא מבין, לא יודע למה, מתעיין, שם את היד שלו על ידו, ואמר לו, אל תפחד, אתה יכול להניח תפילין. חייך, זה מה שרציתי לשמוע, והלך. הוא הבין מי נמצא מולו, הלוואי אותי עזב ומתורתי שמה. יש לו סיבוכים באמונה, אבל אתה יכול להניח. אל תפחד, זה בסדר. תודה הרב. צריך חוכמה לדעת מי עומד מולו. טוב. עד כאן היום שיטת הרמב"ם, שבוע הבא רמב"ם, זה השבוע הבא, לא.